הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה. אנחנו לומדים היום בעזרת השם, בפרשת בו, מאמר, את הכל ראיתי בימי הבלי. עמודים מם עד מם ב', המאמר מתחיל בו, בעמוד למצאת, הוא מסתיים במם ג'. על מה נדון המאמר? המאמר נדון על המושג הבל. ומובאת פה שאלה על שלמה המלך, כדי להפיס את דעתנו במחשבה שהבל זה רק דבר רע. כי אם שלמה המלך, שהוא היה חכם באדם, אמר, הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל, כנראה שיש הבל אחר גם. וזה בא להסביר לנו מה זה ההבל הזה. אז נגיד את הסוף, ואחר כך נבין איך הגענו לזה. אומר שההבל, זה בחינת הדחייה של הרצון. והתחייה של הרצון זה אור חוזר. ואם נעשה אור חוזר כדי לקבל דרכו את האור, אז זה דבר מצוין. אז זה דבר מאוד משובח. ואין דבר, אין השפעה יותר גדולה מאשר לקבל את אור החוכמה, שהוא אור החיות, ברצון כזה שנבנה על אור חוזר, שנקרא הבל. אין חיות גדולה מזה. זה התשובה. איך אנחנו מגיעים לתשובה הזאת? אומר, יש צדיק שעובד בצדקתו. ורשע מעריך ברעתו. לעומת זאת, כתוב, ולתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו. איך זה יכול להיות יחד? האם אתה שופט אותו לפי מעשיו או לא? אם כן, למה צדיק עובד בצדקו? אומר, כי הצדיק עובד בשביל הכלל. ואם יש מקום ששם יש דין, אז לוקחים את הצדיק בגלל הכלל, לא בגללו, כדי שלא יתפלל על הרשעים. מי זה הרשעים? הרצון לקבל של האדם. הרצונות שלו לקבל רק לעצמו. אם הצדיק נמצא שם, אז הוא עלול להתפלל עליהם, ואז הם יישארו ברשעתם. אם הצדיק לא יהיה שם, אז הם יוכלו לעמוד ברשתם, כי לא צריך אותם. אז אם ככה, הרב חסדא מספר לנו סיפור יפה. מה אומר הזוהר? אומר הרב חסדא, היה דר בתחילה בין אנשי קפוטקאיה, והייתה שעה דוחקת לו, מחלות היו רודפות אחריו, לקח ושם דירתו בין בעלי המגן שבציפורי, בין תלמידי חכמים, ועליו זכה להרבה טוב, ולהרבה עושר, ולהרבה תורה. ואמר, כל זה זכיתי, משום שבאתי בין אלו שהקדוש ברוך הוא משגיח להיטיב להם. מי זה בעלי המגן? מגן זה בעלי ההשפעה. כפי הנקרא מגן אברהם. שאברהם הוא נקרא מידת החסד, מידת ההשפעה. והוא ראה שיש לו הרבה מחלות רודפות אחריו. דהיינו מחלה מלשון חלל, שיש בו הרבה רצונות לקבל. והוא מנותק על ידי הרצון לקבל מהאינסופיות של הבורא יתברך ולא דבוק בו. ולכן ראה פתרון. אמר, אני אהיה בסביבה של השפעה. וכשאני אהיה בסביבה של השפעה, אז אני אוכל להשפיע אור חוזר. ועל ידי כך אני אוכל לקבל את האור ישר מלובש באור חוזר. לכן הלך ונהיה בין בעלי המגן שבציפורי. שציפור זה נקרא מבחינת גר, דעת שמשפיע את האור חוכמה ממטה למעלה שנקרא הבל. ועל ידי זה יכול היה לקבל מהמדרגות העליונות, וקיבל, דחיתי משום שבאתי בינינו שהקדוש ברוך הוא משגיח להיטיב לי. והיה לו כל טוב. כמובן שזה רק סיפור, אבל הסיפור הזה בא להצביע לנו על כל המגמה. אומר כך, לשלמה המלך,
יש שבעה שמות. שלמה, ידידיה, אגור, בן יקה, בן יקה, איתיאל, למואל וקהלת. קהלת הוא השם הגדול מכולם, אומר זוהר. מדוע? כי זה לשון קהל, מלשון קהילת יעקב. דיינו שכולם באים בקהל. זאת אומרת, הכוח הזה לאגוד אותם יחד, זה הכוח שמאפשר לקבל את האור האמיתי. על זה בא ואומר לנו, יש הבל, הבל טוב והבל רע. כי הבל זה תחיית הרצון. תחיית הרצון זה טוב או רע. הרי למדנו שהמורה ברא את הבריאה, הוא ברא את הרצון. אם הוא ברא את הרצון, אז אסור להפר את הרצון, אסור לו לקבל חיות, זה מוות. מי שמפר את הרצון זה מוות, אז הבל זה מוות. אומר נכון. אבל יש הבל טוב. יש תחיית הרצון שהבורא נתן, שהוא טוב, שזה לא מוות. וזה אור חוזר. רואים את זה בצמצום א', שזה אור חוזר שיכול לקבל אחר כך אור ישר, ורואים את זה בצמצום ב', שכשיש צרה, בית קווים, שיש מחלוקת, אז בא קו מלמטה, ואומר, בואו נתאחד. זה נקרא דעת, שעולה הזירן בין הרצון של הגוף למעלה לראש, ואומר, יש פה מחלוקת. ואז נעשה מלמעלה קו אמצעי. זה נקרא שג' הקווים נעשים למעלה הסגול, נעשה מלמעלה על ידי הביקוש מהתחתון, שלא רוצה את המלחמה והמחלוקת הזאת. ואז גם הוא מקבל את הג' קווים. אומר לנו, זו המציאות שנקראת גם כריח שדה אשר ברכו השם. שדה זה מלכות, רצון. ריח זה פועל ממטה למעלה. דיינו בתחיית הרצון. אומר, אין ריח טוב יותר, יותר מהריח הזה שאדם, מה זה ריח השפעה? אין השפעה יותר טובה, יותר גדולה, מזה שאדם יכול להשתמש עם הרצון לקבל שלו דרך האור חוזר, דרך זה שדוחה את הרצון. ולכן, בזה הוא מפרש לנו, שמה שאמר קהלת על הבל הבלים, שההבל הזה הוא הבל טוב, תחילת הרצון היא דבר טוב, בתנאי שזה בא כדי לפעול עם הרצון מהשפעה. אבל אם זה סתם תחיית הרצון, זה דבר רע, זה מביא למוות. כל אחד יראה שיכול להשתמש בביטול הרצון, בביטור על התענוג, דווקא כדי לקבל תענוג אמיתי, ואז התענוג הוא דבר שלם, שזה נקרא ייחוד של קול ודיבור, ואז יכול להגיע לקרח שדה אשר ברכו השם. עד כאן היום, תודה רבה.